לפני סיום אנחנו רוצים להכיר לכם מכונת הסברה של איש אחד. הזירה שלו היא פייסבוק, כל סרטון שהוא מעלה זוכה לחצי מיליון צפיות בממוצע, אבל הדבר המפתיע הוא מה שהספקנו לעשות מאז הכתבה הזאת, אשרת. תכירי את בומרנג. היום אנחנו כבר עמותת הסברה שנלחמת סביב השעון למען ישראל ועם כל הלב. הוצאנו הרבה כסף. קנינו ציוד צילום מקצועי של הפקה ועריכה. This is an acoustic film. Come with me. והעובדים. מהשורה הראשונה. כך שהיום אנחנו יכולים להכין הכל לבד, להפיק סרטון בתוך כמה שעות ספורות. מאלף עד תף. חשוב, אה? לדף הפייסבוק שלנו שוקבים מכל העולם. We have been benefiting from the videos you've been making in Israel. I would like to thank you for the wonderful work you've been doing. בממוצע של מעל מיליון צפיות בחודש. כבוד, לא? אבל לאן הולכים? להיות מסוגלים להפיק סרטון תגובה בתוך כמה שעות. צריך. סרטונים אינפורמטיביים, הומוריסטיים, מהשטח, מוגשים על ידי פרזנטורים שונים. צריך. ברור. צריך. ישראל, هذه الدولة الصغيرة الحجم. לדבר אל הערבים בערבית, לעולם באנגלית, בישראל בעברית. צריך. בטח שצריך. תראו. לא צריך לעצור את החיים. חשוב להמשיך בשגרה, לצאת מדי פעם לנופש מפנק ולגדל את הילדים שלנו בהמון חום ואהבה. אבל רק שלא נעצום עיניים. בשנים האחרונות מתנהלת נגד מדינת ישראל מלחמה שקטה של מילים ותמונה שמשנות תודעה. מגמה מסוכנת. בומרנג התחילה כאן מהלך מהפכני, ואנחנו רק בהתחלה. השקעה בבומרנג זאת השקעה בזהות ובכבוד הלאומי שלנו. באיך ייראה העתיד, זה בידיים שלנו. היו שותפים.